This is, in fact, an historic gathering. Rabbi Adin Steinsaltz, Even-Yisrael, has completed his commentary on the entire Talmud, a work of 45 volumes. Now, in the city where this commentary was begun and has been completed, it is my pleasure to introduce to you the Prime Minister of the State of Israel, Mr. Benjamin Netanyahu. You spent your life studying one of the greatest treasures of our people, and your work has unlocked that treasure for countless others. In making the wisdom of the Talmud accessible to millions of Hebrew speakers, you've earned an honored place as one of the great educators in the history of our people. The Steinsaltz Talmud is also a testament to the restoration of Jewish sovereignty in the land of Israel. הלכת למפעל שהוא אחד המפעלים הגדולים ביותר של המאה ה-20-21 של תרגום התלמוד לעברית. התלמוד הוא, עם התנ"ך, זה אבן הפינה שלנו. התלמוד זה, זה, זה עמוד התווך. מבחינה מסוימת זה חוט השדרה שלנו. הוא סוג של רשימה של פרדוקסים. אני ניסיתי לכתוב אותם, אבל פרדוקסים הם לפעמים הם טובים בשביל לספר לתמיד, לתת רושם, אבל הם לא נותנים לך, לא נותנים אינפורמציה. אמרתי שזה, יש דברים מעטים כאלה שהצליחו לעשות. האם אפשר לעשות משייש ציור של מעיין? דבר שיהיה מעיין משייש, מאוד קשה. כי המעיין עומד על זרימה, השייש עומד על דבר אחד. איך אתה לוקח בספר שהמהות שלו היא כל כולה דיאלקט חי, דיאלקטיקה חיה, דיון חי, ואיך אתה מכניס אותו, קובע אותו בתוך צורה מסוימת. זה מאוד מסובך, אבל בכל זאת התלמוד זה דבר כזה. הוא סוג של שיחה שהקפיא אותה במקום, אתה מקפיא כמו שלפעמים קורה שאיזה מפל מים קופה באמצע. אז זה צד אחד. זה צד אחד שמסביר קצת על המבנה, על הדרך הכתיבה. יש צד אחר שניסיתי להסביר אותו באיזה אופן. זה ספר מאוד אינטלקטואלי. כן. אבל זה ספר שמכיל, שוב פרדוקס, זה ספר של אינטלקטואליזם קדוש. עכשיו, יש אנשים שאומרים שלא יכול להיות דבר כזה, כן. אבל זה ספר שהוא בדוגמה של אינטלקטואליזם קדוש. עכשיו, איפה יש עוד ספר כזה? יש ספרים אינטלקטואליים, אבל הם ספרים קדושים, או להפך, כן. אבל זה ספר של אינטלקטואליזם, זה ספר אינטלקטואלי ב-100% פר אקסלנס, כן. ומצד שני הוא ספר קדוש, לא רק שמנשקים אותו. זה ספר שיוצר שפיות, והוא יוצר שפיות בהגדרה האמיתית של שפיות. אנשים חושבים, וזה חלק מהטעויות שקורות לאנשים, ששפיות הדעת זה אדישות. ששפיות הדעת היא ששום דבר לא מרגש אותך, לא לצד אחד, לא לצד שני. וזה לא שפיות דעת. זה אולי קיפאון. זה אולי בעיה של בני אדם שאיבדו את נשמתם. התלמיד הוא ייחודי בזה שהוא כולו בנוי. יש שם איזה סוג שנמצא בתוך הבסיס הזה, יש שם של שפיות הדעת. אתה עולה ואתה יודע שיש לך גבולות. אתה יורד ויודע שיש לך גבולות. אתה עוסק בפרטים ואתה יודע שזה לא הכל. אתה עוסק בהכללות ובמיסטיקה ואתה יודע שזה לא הכל. עכשיו, כשאתה חי עם שניהם, עם כולם ביחד, זה חיים. זה מה שקוראים, זה חיים אנושיים. זה חיים, אבל זה שזה נשאר בתוך מסגרת, זה עושה את שפיות הדעת. בגלל שהתלמוד כמו האינטרנט, בא בלי, עד שהיה סטיינסאלץ, בא בלי נקודות ופסיקים
איך אומרים, סימני פיסוק וסימני קריאה, ובלי סמיילי קטן, כמו באינטרנט שאומר עכשיו. הפרויקט של תלמוד שטיינסלץ שינה את חיי, וגם אני לא יכולה לחשוב על אלמה בלי זה, כי הוא, אני לא יודעת אם הוא רצה והבין מה שהוא עושה בשבילנו, כי אני לא חושבת שאנחנו, הציבור החילוני, היינו הסיגניפיקנט אדר שלו. אבל מה שהוא עושה בשבילנו, הוא פתח לנו את האוצר הזה בלי תיווך. עד שטיינסלץ, לא יכולתי ללמוד, לא יכולתי להבין גמרא ורש"י ותוספות בלי מישהו שמסביר לי, כאן יש נקודה, זה בתמיהה, זה בניחותא. אי אפשר להבין את זה לגמרי לבד, בטח לא כשהתחלנו ללמוד. וכשיש שטיינסלץ, אתה עצמאי. אני באופן כללי יהודיה מסורתית, ואני לא אוהבת שמשנים את הצורה של הדף. והדף המסורתי בעיניי הוא הדבר האסתטי הכי יפה שהיהדות נתנה לעולם, מבחינת אסתטיקה. ובכל זאת, הם בנו כאן דף בעצם חדש לגמרי, שהוא יפה כמו הישן. יש כאן משהו מאוד מוצלח, באיך שהם הניחו שני עמודים, שני דפים לעמוד. ואת לא מתרגשת מהביקורת שבעצם הרב שטיינסאלץ הוציא את הארמית מהתלמוד? הוא לא הוציא, אני יכולה לדבר, אני יכולה להבין ארמית היום בזכותו. התלמידים שלנו יכולים להבין ארמית בזכותו. אנחנו יכולים להבין ארמית כי אתה לומד, אתה קורא בארמית, אבל אתה מבין מיד, יש, תמיד היה אצבע אחת בגמרא, אצבע אחת ברש"י, אז עכשיו יש אצבע אחת בגמרא, אחת ברש"י ואחת בשטיינסאלץ. Long time no po, huh? Yeah, long time, very long time. How are you doing? Fine, thank you. Your father is here? I hope so. I want to see him, okay. If it's possible. It's always possible. Shalom, shalom. Long time. Yes. Happy to see you. I came specifically to ask you and to invite you to come to Fez, to see my city. From where I came. As I know, you are working on Maimonides. Maimonides really was in Fez for rather a short time. But there was, Fez was a place that created many important people in our history. And to be in a place, in a country which I have not visited, in a city that I have never been, is, and for a good reason, some kind of a ziyara. הם למעלה מכל זה, זאת אומרת ששום אדם לא זוכה להגיע למדרגה הזאת, כן? אז זה מצד זה, אנחנו לא יכולים, אנחנו צריכים לדבר על עילוי נשמתם. הם נמצאים למעלה. בזכותה יש כל כך הרבה אלפים, מאות אלפים בנות בישראל, כל כך הרבה בנות בישראל, שהיא תתפלל עליהן. זה שהולכים לקברים הקדושים וכיוצא בזה, זה בעצם הרי, זה תחליפים. אחד היתרונות שיש לקדוש המת, זה שהוא לא אומר לי שום דבר. הוא לא אומר לי שום דבר. הקדוש החי יכול להיות מסוכן. אדונה אדונה
אלה שבאו לכאן לקבל, להתחבל עם השורשים, שלא רק הסתכלו על השורשים של עצמם, אלא גם יתחברו אותם ויתחילו לגדול עם השורשים הללו. יש פה שורשים של הרבה פער, וחלק מהפער הזה של העבר הוא גם צביעה לגבי העתיד, שהילדים של אלה, שהיו פה, שיצאו פה, שיהיו אנשים כל כך גדולים, שגם הילדים שלהם יהיו אנשים גדולים באותה מידה. Rabbi Adin, you told me some once a beautiful story about the connection between the Moroccan and the Polish through the souls, because Rabbi Chaim Ben Attar was sister soul. In Eastern Europe, the Neubot, Rabbi Chaim Ben Attar, the author of Or Chaim, much more than they know about him in Morocco. Look, I knew people who were studying Or Chaim on Parashat HaShavua. All the time, there is a story about somebody, a famous man. He knew the Or Chaim, which is not such a small book. He knew it by heart. In a strange and unexplained way, that book, which is written, was written, the author was born in Saleh. He died in Jerusalem. In Jerusalem, a very young man. He founded in Jerusalem the Yeshivat HaMekubalim, Bet El. Look, people thought about him. He also wrote about himself. He was hinting that he's the Mashiach. And when he speaks about the Mashiach, he says, Ushmo Chaim. He wrote a book in Eretz Israel, only one book, that was called Rishon LeZion. And there was a tradition about this book, that if you don't study this book, Leshem Shamayim, I mean, you have some other intention, you'll die within the same year. Mm-hmm. So people were afraid of studying it. You see? Now I'm just saying that his name is about 100 times more known among the Ashkenazi Jews than among the Sephardi Jews. Mm-hmm. Not 100 more, 100 times more. I mean, very strong. He's one of the great figures. Because not in so much in style, but in contents, this could be considered one of the first Hasidic books. It is so similar in way, in writing, in anything, that they really, it was adopted almost immediately. And so all the Hasidim in Eastern Europe, this was a holy book. And he has also stories like that. We will need someone to help us together. First was a two times really at the beginning, and they didn't like each other. Is it true? Yes. Yes, they all had some fights. Thank you.
histoire, on disait que la maison était derrière une horloge hydraulique. La fameuse horloge hydraulique devait se trouver autour de la Caraïbe, autour de l'université normale. Parce que c'est là où il a enseigné. Et donc, il a sûrement vécu juste à côté, hein, pas loin. Vous avez Sharon Shemesh ou Sharon Hydraulique et Main. C'est l'eau, Gilou, Adla, Charona est un mécanisme. C'est ce que je veux dire. I wish he was there. The inscription is not so very important. I wish he was there. Not the inscription. לא נער אוכלה וכדושתו. בקשר למורה נבוכים, אני שאלתי את עצמי את השאלה, מאיפה המסורת הזאת לדבר לתלמיד הנבוא? Maimonides writes an introduction to the book. He says, in the book for the guide for the perplexed, he writes about it. Some of the things there are cannot be written better. I mean, but one of them, he writes about it, that a book shouldn't contain a self-contradiction. A book should be systematic. And it is full of... But he says, if a person doesn't remember what he wrote, say, in chapter 1, and he contradicts himself in chapter 5, that is very nasty. It's not good. If a person doesn't understand that there is a contradiction, it's even worse. See? But sometimes it says you have to do it first for methodological reasons. You are a teacher. As a teacher, you cannot tell the pupils everything at the first stage. So at the first stage, they get material which is not completely accurate. And you do it even today. When say you write about mathematics, sometimes there is a note. This proof is not complete, but in this stage we cannot go into completing the proof. So you should believe that's all right. So that's what we do in almost every kind of teaching. So that in this case you can have differences between one part and the other. He writes about his history, about his life. He writes very little about what I call... He writes little about his personal life and very, very, very little about his emotional life. והמבוכה הזאת, האם היא לא נחלת הכלל? He was speaking to what I call to all those people, right? Like the people of today that are what I call half-wise, he knows a culture properly. What we have is, we know it from a little bit from here, a little bit from there. And it's basically confusing. So in our time, there are many people that are confused. But also in those times, look, just imagine a fellow from Fez, or from Cairo, or from Alexandria, or from Cordoba, or from Granada. See, a Jew. Not only this. They read almost every important philosophical book. Because some of them were scholars. I mean, they didn't read Greek. But Maimonides says how many books he read when he was young. Possibly here. See, here was the place he was read all kinds of bad books. See, he read here the bad books. For example, he says that when he was young, and that's about the time when he was here, he spent lots of time in studying astrology. Yes, he was one of the very few people in the Middle Ages who didn't believe in it at all. He didn't believe in the stars. He didn't believe that astrology has any meaning. He's very clear about that. He was
almost everybody in the world believed it. The scientists, the philosophers, the heads of the faiths, everybody believed. He did not believe it. But he said, when I was young, I spent a very long time studying it. See? And now he said, I came to the conclusion that's all nonsense. החשיבות של הרמב״ם ביהדות, לא נתנו לו יותר מדי משקל? הרמב״ם writes about people. He's very polite, always polite. Maimonides, very polite to everybody. He writes very politely. But you can see that he looks on everybody like this. See, now the point is, when you read it, you get frustrated and you get angry. You get more angry because he was right. He was really bigger than others. This is a real souk. Yes, I know what it means. I grew up with these things. You see? So, because it is Friday, the shops are closed, and that is the reason we go that so is, fast. That's because, you see, the shops are closed because they are modernized. Okay. See, you will tell them, if I'm mistaken, Friday was never a day of rest in Islam. It's a day of prayer. You come to the prayer, and then you go to work. Wonderful. Hello, the tea. It's wonderful. זה בדיוק כמו אצלנו. תבוא לפה לא תמצא חזיר. שלום, חביבים. שלום. חביבים. זה שוקרן. מחבא. مرحبا. מותר ליהודי להיכנס למסגד, לא לכנסייה. המגורשים באו מספרד ומסרו את זה יותר ספרדי. אבל קודם בפס, שזה היה עוד בישיבות, שהייתה ישיבה של פס, שהייתה ישיבה בקיוואן, אז היה הרבה יותר קרוב לארץ ישראל. על הארכיטקטורה של בתי הכנסת בספרד, יש ספר שלם שכתב על הארכיטקטורה של מרוקו, הוא משווה את זה, בדיוק מה שאמרתי, הוא משווה את זה לארכיטקטורה של היהודים, במזרח אירופה. הוא אומר שיש אותו סוג של ארכיטקטורה שהוא לא שייך, לא למגרב, לא לאנדלוזיה, לא לגרנדה. זה נוסח כנראה מאוד מאוד עתיק, עוד מארץ ישראל, מפני שהוא מופיע גם בתוך פולניה וגם במרוקו.
זה מאוד בולט איך שיושבים פה, ושאתה יושב פה, שבית הכנסת הוא חלק מהחיים שלך. בית כנסת ספרדי זה ודאי ככה. כולם שרים ביחד, כן? כולם אומרים ביחד, השליח ציבור אומר, אבל זה ככה בנוי, שבית הכנסת בנוי ביחד. שמישהו נהיה צופה זה לא טוב. הוא צריך להיות משתתף. אם הוא משתתף, אז זה חי. אם הוא לא משתתף, זה... מה אני יכול, מה אפשר לקלל בן אדם? שיפסיק לחיות ויתחיל להיות צופה. ההשוואה בין הגטו למלח, מה שאתה יודע. הגטו זה שם איטלקי בשביל מקום שעשו בו ברזל. לא מלח, אלא ברזל. עכשיו, האמת הייתה שאחרי זמן, היהודים גם כן רצו להיות בגטו. היהודים בעצמם. כן, למה? יש הגנה, אחד שומר את השני. אחד שומר את השני, אתה יכול להחזיק את החוק שלך יותר חזק. אתה מפוזר בין הגויים כמו כעת. כשהיה בגטו יותר מדי אנשים, אז יהודים ניסו ללכת הלאה ולהרחיב את הגטו. יש קצת חיים פה. יש פה קצת חיים. בוקר טוב, It's a fascinating country. And a country that has, has lots of Jewish memories. In many ways, the Jewish memories in this area in the Maghreb, so to say, from Kirenaika, Kirenaika, Kaiwan, Fez, and all these things are... I once tried to tell my pupils in Israel, I said, you don't know from what families you came. Some time ago, you were the leaders of the whole Jewish nation. Everybody came to learn with you. I mean, the places, those places, Rabbeinu Hananel and Rabbeinu Hushiel, they were the teachers of everybody. And it was called the Rif, which really, Rabbi Yitzchak Alfasi. So he lived here. He was here. He made the place famous. I mean, how many Jews would have heard the name of a city in Morocco? I mean, but he made it famous. I mean, good genius. We always remember cities because they lived, or they passed, or they were born. No, but his name, his nickname was Alfasi, and therefore he was called always Alfasi. But we hardly remember the name of his father,
But he's Alfasi. You know, he came from Algiers, lived here, and then went to Spain. He died in Spain, in Lucena. Which they used to say that was a city that was only... There were only Jews in the city of Lucena. Arif Gadal Bemet Mefes. כשהוא היה קשור לפס. בסוף ימיו הוא יצא מפס והמשיך ללמד תורה בספרד. זאת אומרת, קודם הוא התחיל בפס, הוא היה גדול הדור במרוקו. ספרד קיבלה ממנו, כן? מבחינה מסוימת, העולם של היהדות הספרדית עם כל הזוהר שלו גדל. הוא צמח מתוך היהודים האלה שבאו מרבנו חננאל, מקיירואן, עד לריף מפס ועוד כל כך הרבה אנשים. זאת אומרת, הייתה בהתחלה, זה היה המרכז. והוא האציל למקומות סמוכים. אפשר לומר שהייתה לו השפעה כלל יהודית. זאת אומרת, הוא לא נשאר כגדול הדור של המגרב. אלא הוא נשאר, הוא נעשה גדול הדור של כל העולם היהודי. כן? הוא עדיין נשאר מהעמודים שההלכה היהודית עדיין נשענת עליהם. כן? זאת אומרת, שוב, דווקא בספרד, אשר דורות, הם כתבו פירושים עליו, כן. וזה קרה גם יותר מאוחר עם רבי חיים בן עטר. היה בן דורו של הבעל שם טוב. והקשר ביניהם, הוא לא היה, עד כמה שאני יודע, הם לא התראו יותר מזה, הם לא התראו, הם אפילו לא כתבו זה לזה, כן. אבל זה אחד הדברים המעטים, באמת המעטים, שיש לנו תעודה אותנטית של ממש באותו זמן, זה שגיסו של הבעל שם טוב אומר, הוא אומר, כותב לו במכתב, וזה מכתב שלגמרי אותנטי מבחינה מכל בחינה, הוא כותב לו, באתי לירושלים וחיפשתי שם את האיש הגדול שסיפרת לי עליו, שאחר כך סיפרו באגדות שהוא אמר שרבי חיים בן עטר היה משהו, זה רוח דוד, והוא בעצמו רק נפש דוד. ואם היו נפגשים ביחד, היו מביאים את נשמת דוד, ואז היה משיח ימה. ולכן הוא רצה לפגוש אותו, ממש רצה לפגוש אותו, אבל הוא כותב ששמעתי עליו, איזה דברים נפלאים ששמעתי עליו, אבל לצערי הוא נפטר. איך חזרת מפז? מה הרשמים שלך מהשהות שלך קצרה אומנם בפז? היו דברים שם שאנחנו לא עשינו. אולי שאין לנו מספיק היסטוריה חדשה לזה. אנחנו לא בנינו ארמונות כל כך יפים. כן, אנחנו בונים מה שקוראים לזה שיכונים. או בניינים בשביל להכניס בהם את כל השירינו, כן. איזשהו של מרחב שהוא בונה ארמון. וזה כלל אפילו את בית הכנסת קטנים, לראות אותם. אבל יש משהו כזה של בונים דברים יפים. דברים יפים. עם חוש שהוא לא כל כך יוטל, איזה תועלתני. והיה דבר אחר שאני השארתי אותו. בסופו של דבר, גם התייחסות של אנשים. אני היום, אי אפשר לטעות בי שאני משהו אחר. אם אני נראה זה נראה באופן בולט כיהודי, אני לא יודע אם אני נראה דווקא כישראלי, אבל בוודאי נראה כיהודי. אם אני זוכר טוב, היית בולט כאיש דת. אבל כיהודי באופן מאוד מאוד. אבל גם כרת כבוד לאיש דת. ולכן אני אומר, מה שהפתיע אותי היה שבאופן כללי החברה הייתה כל כך ידידותית. שהחברה לא היא של היהודים. זה שהיהודים נאמר לא זורקים על האבנים, זה פלא. אבל זה שהיו שם כל מיני אנשים, ובשבילם הייתי איזה סוג של נציג, שהייתי המון ידידות. לפעמים בן אדם מרגיש שמסתכלים במבטים עוינים, או במבטים, זאת אומרת, לא ראיתי, לא הרגשתי שום עוינות, ומידע שהיה לי איזה מגע קטן, עם איזה
אפילו הייתי יכול לזה מידה מסוימת של אידיוציות. זה אומר שאולי יש בכל זאת איזשהו סיכוי שאנחנו נחיה עם העמים האלה בצורה יותר ידידותית, שאנחנו לא חייבים להרוג זה את זה. המורה דרך המוסלמי ומבקש ממני ברכה, מנשק לי את היד. זה חלק, זה לא עניין פרטי. זה עניין, זה שוב של מפגש. זה לא מפגש של תרבות, זה התרבות הגבוהה, אבל זה מפגש עם מה שקוראים לזה, עם הרגשה אחרת. וזה היה, מהצד הזה, זה אמרתי, זה לא היה מציק. והיה איזה גם צד מסוים של אולי, אולי יש תקווה. אל אדון, על כל המעשים, ברוך ומבורך בפי כל הנשמה. גודלו וטובו מעלה עולם, דעת ותבונה סובבים עודו. Said that